יותר מ-100,000 לייקים בפייסבוק, שלטי חוצות ופרסום על אוטובוסים. המחאה "לא קונים דירה במחיר בועה" מנסה לשכנע אנשים להמשיך לשבת על הגדר כדי להביא לירידה במחירי הנדל"ן. מי שיזם ומנהל את המחאה הזו הוא גל מרום. ערב טוב, גל. ערב טוב, גדעון. אז על הנייר אתה הרי יכול לקנות דירה, בכל זאת אתה מחליט לוותר על החלום הזה בינתיים ולחכות. למה בעצם? אני חושב שלקנות היום דירה ולקחת מיליון שקלים משכנתה זאת תהיה טעות אבסולוטית. זה חוב שאני אקח איתי עוד המון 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 שנים. עשיתי איזשהו חישוב, ואני חושב שכל אחד צריך לעשות את החישוב הזה, שאם אתה מחכה ובהנחה שהמחירים ירדו, וזה מה שאנחנו מאמינים בו, אתה תוכל לקנות דירה כמעט ללא משכנתה בעוד מספר שנים, מאשר לקנות היום ולהתעורר עוד 15-20 שנה. כלומר, אתה יוצא מנקודת הנחה שבוודאות המחירים ירדו באופן כל כך משמעותי? ששווה לכולנו לחכות? אנחנו מאמינים שהמחירים ירדו באופן משמעותי, אנחנו מאמינים שיש פה בועה. אנחנו מדברים על זה במשך שנתיים כבר בדף שלנו. וכן, ולכן אנחנו מחכים, והרבה אנשים הצטרפו אלינו, הרבה אנשים טובים ויקרים. ובסך הכל, אני חושב שבחצי שנה האחרונה המציאות נפגשת עם כל מה שאנחנו רואים בשנתיים האחרונות. אבל אתה יודע, הרי לא רק אתם שותפים לתסכול הזה, זה באמת הרבה מאוד זוגות צעירים, ובכלל אנשים שרוצים לקנות דירה ולא מצליחים, מרגישים בדיוק את אותו דבר. השאלה, למה נראה לך שאתם תצליחו, איפה שבאמת הרבה נכשלו בינתיים? אפילו לשר האוצר נראה די קשה להביא לירידה במחירים. תראה, קודם כל אני חושב שבחצי שנה האחרונה המחירים יורדים. זאת עובדה בשטח. אתה זוקף את זה אבל לזכות המחאה שלכם, או לזכות אולי מחיר למשתכן של כחלון, שמשנה את המציאות בשטח? אני לא באתי לפה לקחת קרדיט ולומר אם זה בזכותנו, אם זה בזכות הפעולות של האוצר וכולי. אני כן חושב שאנחנו השפענו מאוד על התודעה. יש לנו אלפי אנשים. אבל מילה טובה לכחלון אתה יכול לתת על מחיר למשתכן, שאולי כן משנה משהו בשוק הדיור הישראלי? תראה, אני יכול להגיד לך שאני אישית בחרתי בכחלון, אבל אני קצת התאכזבתי, האמת. אני חושב, אני לא בטוח שהיו שרי אוצר יותר טובים ממנו, אבל אני חושב שהיום הוא נמצא במצב שהוא מלטף את השוק, והוא לא באמת עושה צעדים שהם חדים וקונקרטיים להוריד את המחירים. הרבה אנשים שרואים את המחאה שלכם, את הפעילות שלכם, שבאמת צוברת תאוצה, אומרים, בסדר, אולי אתם מזוהים פוליטית עם מחנה כזה או אחר, וזה גם חלק מהאינטרסים שלכם פה. אין לי כל כך מה לומר על השאלה הזאת. אתם משתייכים פוליטית? אנחנו כבר שנתיים עובדים. סליחה? אתם משתייכים פוליטית למחנה? אנחנו לא משתייכים פוליטית לאף מחנה. אנחנו עובדים נטו. אני פתחתי את המחאה, אני עזמתי אותה בגלל שאני אישית רווק, בן 33, שלא יכול להגיע לדירה, אפילו מחיר למשתכן לא רלוונטי בשבילי. אוקיי. ואני חושב שהיום מגלים גם שהוא לא רלוונטי להרבה מהאנשים שכן חשבו שהוא רלוונטי. אז אנחנו נאחל לך הצלחה גדולה, ואנחנו מקווים שבאמת המחאה תביא לתוצאות בשטח. גל מרום, תודה רבה לך. תודה.